אנחנו נמצאים באיזה לב ליבה של מערכה. כאיש שמתעסק בפיננסים, הדבר הזה משפיע. איך הדבר הזה יכול להשפיע על... קודם כל אפשר לומר שאחד השחקנים המרכזיים במערכה המשולשת שבין ארצות הברית, ישראל ואיראן, נמצא שחקן נוסף שקט שמשפיע מאוד מאוד על ההחלטות לפחות של ארצות הברית, וזה הנושא של הנפט. זה עלה הרבה בתקשורת לאחרונה, כל המושג של מיצרי הורמוז, למעשה מדובר במעבר של אזור 33 קילומטר, שעוברים דרכו אזור ה-30% מהנפט העולמי, ו-20% מהגז הנוזלי. למעשה כמעט 50% מהאנרגיה עוברת דרך האזור הזה, האיראנים איימו לסגור את המעבר הזה, וזה למעשה יוצר מה שראינו גם בשוק ההון, יחד עם האיומים ופרוץ המלחמה. מה קשור נפט לשוק ההון? קפיצה של העלויות של הנפט. עכשיו יש לזה קשר הדוק עם עלויות, זאת אומרת נקרא לזה נגררות, כי נפט בא למעשה מייקר מיד את הדלק, ודלק זה הובלה. כשאנחנו מסתכלים על מעבר לעלייה של הדלק, שזה פוגע בכיס של כל אחד, העלויות הובלה שמתייקרות למעשה מעלות את כל ענפי הצריכה השונים, סופרים, מסעדות, כל היבוא, כל הייצור מתייקר, ואז למעשה אם בשנתיים האחרונות, אולי יותר, 3 שנים האחרונות נלחמנו עם אינפלציה, זה למעשה איזשהו פקטור שיוצר עוד פעם חשש לאינפלציה, זאת אומרת עליית מחירים, שאולי תעט את הורדות הריבית שחווינו פה בתקופה האחרונה, וזו המשמעות של, נקרא לזה המשמעות הכלכלית של המלחמה שהיא הכי כרגע מורגשת וחוששים ממנה. זאת אומרת שכאילו בכלל כשאנחנו מדברים על מלחמה ועל קשיים של כלכלה במלחמה זה אפילו לא לדווח הקצר, אנחנו לא חושבים על דווח קצר. זאת אומרת, אנשים חושבים על יהרסו לנו, נצטרך לבנות מחדש, זה כאילו מתווסף לדבר הזה, נכון. שיש פה משהו שיש לו טווח ארוך הרבה יותר, שהוא יכול להשפיע כמה שנים קדימה. באמת.